שלום לכולם ולכולן וברוכים הבאים וברוכות הבאות לפודקאסט להשתחרר מחרדות. אני ילנה מקושקין, מומחית לטיפול בחרדות והתקפי חרדה, בעלת קליניקה בשרון, מנחה סדנאות, מרצה ומובילה נשים לחיים רגועים, שמחים, בטוחים ובעיקר נטולי חרדות. והיום בפרק אנחנו נדבר על הדברים שכל כך חשוב לנו לעשות ברגע שאנחנו מתחילים להתמודד עם חרדות והתקפי חרדה. מה עלינו לעשות כדי שנחסוך מעצמנו עשור של חיפושים ושל חיים בהישרדות. אז פתיח ומתחילים. המפגש הראשוני של אנשים עם התקפי חרדה הוא אינדיבידואלי. יש אנשים שיכולים להגיד שזה ממש תופס אותם באמצע החיים, והם בכלל לא יכולים לשים את האצבע, למה זה קורה, למה זה קרה, מה קדם לזה, הכל היה רגיל, ואז פתאום הם עושים איזושהי פעילות מסוימת, כמו מבלים במסעדה, או יושבים באיזושהי הצגה, או בקולנוע, ופתאום הם מרגישים שזהו, עוד שנייה הם הולכים למות, עוד שנייה הם הולכים להשתגע, הם צריכים לברוח מכאן דחוף, או שהם הולכים להתעלף, מתחילים להרגיש רע, בחילה, סחרחורת. יכול להיות שזה תופס אותם במקומות נורא רגילים, כמו בעבודה, או אפילו כשהם נשארים לבד בבית. יש אנשים שזה יכול לקרות להם כתוצאה מאירועים מסוימים שהם כן יודעים להצביע ולהגיד, זה קרה לי אחרי הקורונה למשל, או שזה קרה לי אחרי מלחמה, זה קרה לי בשנה שאיבדתי בן אדם קרוב, ועכשיו אצל חלק מהאנשים זה יכול להישאר כאירוע חד פעמי, ואצל חלק זה ימשיך לרצף של התקפי חרדה והתפתח ממש לבעיה גדולה בהמשך. אצל נשים למשל יש גם הרבה פעמים צמידות של הופעת ההתקפים לאירועים עם תנודתיות הורמונלית גבוהה, למשל סביב המחזור החודשי והווסת, הריון, לידה, גיל המעבר. ואז מה רוב האנשים עושים ברגע שהם חווים את ההתקף הראשון או אפילו מספר התקפי חרדה? מה הדבר הראשון שהם עושים? כמובן מתעלמים ומקווים שאולי זה יסתדר, אולי זה יעבור. לאט לאט מתחילים לצמצם את הפעילות ולהימנע מאותם מקומות ששם זה קרה להם כדי שזה לא יחזור על עצמו. יש איזשהו צורך מאוד גדול גם לפתור את הבעיה בצורה עצמאית, לפצח את זה בצורה עצמאית, להתחיל וכזה לנבור בתוך הראש ולנסות לנתח למה זה קורה לי, למה דווקא אני, למה דווקא עכשיו, וכמובן שתוך כדי יש תקווה מאוד מאוד גדולה שאולי זה בסוף יסתדר ושזה ילך באותה פתאומיות כמו שזה הגיע. וחלק מהאנשים מתחילים במסע בדיקות רפואיות, הולכים לרופאים מומחים, עוברים כל מיני בדיקות, כל פעם מחכים לתוצאות ומקווים, כן, אני אומרת את זה קצת בקיצוניות, אבל קצת מקווים שאולי ימצאו משהו פיזי, וככה בעצם יהיה איזשהו שם לתופעה המוזרה הזאת שהם מרגישים בגוף, ואם מוצאים אז גם אפשר לטפל בזה, אפשר לפתור את זה. וכל פעם מחדש מתוסכלים כשאומרים להם שהכל יוצא תקין וזה יוצא תקין והכל בסדר, וכנראה שזה נפשי, כנראה שזה פסיכוסומטי, כנראה שזה סתם חרדה, וזה נורא מתסכל כשאומרים שהכל בסדר והכל תקין, כשמבפנים התחושה היא שמשהו לא בסדר וששום דבר הוא לא תקין. ואז מה קורה עם שתי הקבוצות האלה? הזמן עובר, הבעיה לא נפתרת. האיכות חיים נפגעת, והרבה פעמים החיים מתחילים להצטמצם, הפעילויות מתחילות להצטמצם, ההנאה הולכת ודועכת, ויש רק המתנה, כאילו לסיים עם זה כמה שיותר מהר, לחזור הביתה כמה שיותר מהר, ולמשוך את עצמי, יאללה עוד קצת, בסדר, אז עוד שעה, יאללה נתאפק, נשרוד את זה, נגיע הביתה, והכל כזה נהיה נורא נורא אפור. ותוך כדי שזה קורה, אנשים מתחילים לחפש המון מידע, אם זה בגוגל, אם זה ברשתות, הכל נורא זמין לנו היום, זה לא כמו שזה היה לפני עשור למשל. לרוב בשלב הזה אנשים כבר מבינים ויודעים שלתסמינים שלהם יש שם לא סימפטי, שזה התקפי חרדה. עכשיו, הרבה פעמים ברגע
התסמינים הם נורא חזקים למשל, והבעיה הזאת תופסת המון מקום במחשבה, וזה לא איזושהי אפיזודה חד פעמית שקורית כזה פעם בחודש או פעם בכמה חודשים. אנשים מתחילים להישאב לתוך לופ התוכן החינמי האינסופי, וסרטונים ופוסטים וטכניקות הרפיה ויוטיוב ופייסבוק וכל מיני קבוצות ואינסטגרם ומדריכים, וובינרים, טיפים, 3 השלבים לרגיעה, 5 הסודות לחיים נטולי חרדות וכו'. מתחילים לעקוב אחרי כל מיני מטפלים ומנטורים וקואוצ'רים ומטפלים רגשיים ופסיכותרפיסטים ו-CBT ו-NLP ו-Theta Healing ונומרולוגיה והתפתחות אישית ומה לא. ואז מתחיל להיווצר איזשהו סלט עם כל התוכן הזה. ואפילו תסכימו איתי שעצם הצריכה, אפילו בלי היישום של כל הדברים שנאמרים שם, זה כבר עושה תחושה של עשייה. והאדם מרגיש שהוא עושה כל כך הרבה דברים, והוא קורא והוא לומד והוא רואה, ועדיין הוא לא חווה שום שינוי. אבל זה לא באמת עשייה, זה איזושהי סימולציה של עשייה. והבעייתיות בתוך הסלט הזה, שהרבה פעמים הדברים מתנגשים. כמו שכולנו אנשים נורא שונים, ולכל אדם יש את הדעה שלו לגבי כל מיני דברים, אפילו דברים אוניברסליים, כך גם אנשי מקצוע הם בסופו של דבר אנשים, ולכל איש מקצוע יש דעה שלו לגבי תופעה מסוימת, לגבי בעיה מסוימת, והרבה פעמים התכנים האלה מתנגשים, ואז אנשים עוד יותר נכנסים לתוך מבוי סתום. יש מטפלים שיגידו שזה בסדר למשל לעשות פעילות גופנית, יש מטפלים שיגידו שדווקא פעילות גופנית זה מגביר את הדופק, והדופק יכול להיות טריגר להתקפי חרדה, ואז האדם בכלל לא יודע מה לעשות. הבעייתיות הנוספת היא בהצגת התוכן שנותן ערך, שאמור לתת ערך, וזה מוצג בצורה שיווקית. הרי זה נשמע כל כך מפתה, 5 הסודות לחיים נטולי חרדות, וזה נכון שמצד אחד זה יכול לתת ערך מסוים לאותו אדם שרואה את זה ברגע של נפילה או ברגע של משבר, זה יכול להעניק לו איזשהו פלסטר, אבל מצד שני זה גם נותן אשליה שזה הפתרון שהאדם צריך לחפש, שהוא צריך לחפש עכשיו כל מיני טיפים וכל מיני טכניקות וכל מיני תקסים שאני אמורה לעשות, וזה יגרום לי להפסיק לפחד כביכול, או שאני איכשהו אמורה ללמד את עצמי לעצור את הרגשות שלי או את המחשבות שלי. וברגע שזה קורה וזאת ההבנה, אז זה מסית את האדם מהפתרון האמיתי. האדם לא מודע לכך בכלל שזה תהליך עומק. ואני יכולה להגיד לכם שלאורך השנים ניהלתי המון שיחות עם נשים שמתעניינות בטיפול בהתקפי חרדה, או נשים שפשוט היו בהרצאות שלי, ואני יודעת שאין, להרבה אנשים פשוט אין את המודעות וההבנה שכדי להשתחרר מחרדות, מוכרחים לעבור תהליך עומק. אנשים שמצליחים להיפטר מחרדות, אלו אנשים שעוברים ממש תהליך עמוק עם עצמם. ולכן כל דבר שהוא לא מדבר על תהליך טרנספורמטיבי, הוא לא באמת יהיה מספיק מורגש כדי לייצר שינוי. וחשוב להיות מודעים לזה. מי שכן רוצה לפתור את הבעיה שלו, חשוב להיות מודעים לזה ששום טיפ ושום טכניקה לוויסות רגשי, זה לא באמת יפתור את הבעיה. אז בואו נדבר על השלבים. ברגע שכבר מופיעים לי התסמינים, ופתאום אני מרגישה שאני ניבלת מהדופק שלי, ופתאום יש לי כל מיני תחושות בבטן, חום, קור, רעד, פתאום אני מזיעה, פתאום יש לי כל מיני תחושות של עוד רגע אני מתעלפת. אז ברגע שזה משהו שהוא חדש, ואני מבחינה בזה שזה חדש, וזה לא היה מקודם, או שלא הייתי מודעת לזה כל כך קודם, אז קודם כל אני פונה לרופא משפחה. זאת התחנה הראשונה. ואני מספרת לו מה אני מרגישה, מה התחושות שלי, מתי זה קורה לי, כלומר עד כמה שניתן להיצמד לעובדות, ומבקשת להיבדק. במידה ואין איזשהו משהו בבדיקות האלה ואין הוראות נוספות מהרופא משפחה, אני רוצה להתחיל וללמוד קצת בעצמי על הבעיה, אוקיי? ואני רוצה להתחיל ולחשוף את עצמי לכל מיני תכנים רלוונטיים. כלומר, שימו לב, לא פורומים או כל מיני קבוצות בפייסבוק, של אנשים שמתמודדים עם בעיה דומה אבל אין להם באמת פתרון, אלא אני רוצה להתחיל ולהבין
איך מערכת העצבים שלי עובדת, איך הגוף שלי עובד, איך המוח שלי עובד, למה אני מרגישה את התחושות האלה, מה קורה לי בגוף, האם זה מסוכן, האם זה לא מסוכן. רק עצם ההבנה וקצת הסתכלות אל מאחורי הקלעים, זה כבר נותן לאדם איזושהי ודאות מינימלית, כן? אבל בכל זאת ודאות ותחושת שליטה. השלב הבא זה להתחיל להבין עם עצמכם מתי זה קורה. על מה חשבתי, מה עשיתי, מה היה רגע לפני שהתחלתי להרגיש את התחושות האלה. לנסות ולחפש את החוקיות. עכשיו שימו לב, כשאני אומרת לחפש את החוקיות, זה אומר שאני רוצה להיצמד לעובדות. מה קורה לי? ולהימנע מהשאלות האלה והנבירה האינסופית הזאת של למה זה קרה לי, ולמה דווקא לי, וזה לא מגיע לי, ולמה זה מגיע לי. כי כל השאלות האלה זה באמת שאלות פתוחות, שאתם לא תצליחו למצוא את התשובות לשאלות האלה בצורה עצמאית, וגם אם אפילו תמצאו איזושהי תשובה שנראית לכם איכשהו הגיונית, זה עדיין לא יספק אתכם, כי הבעיה עדיין לא תיפטר כתוצאה מזה. לכן כמה שיותר להיצמד לעובדות ולהבין מה החוקיות של הופעת ההתקפים והתסמינים. השלב הבא זה להתחיל לחפש אנשים שכן הצליחו לצאת מזה, כלומר אנשים שחוו בעיה דומה לבעיה שלכם והם כבר לא חווים אותה היום. ואני חוזרת ומדגישה כי זה נורא חשוב, לא אנשים שעדיין מתמודדים עם אותה בעיה ורק מתמרמרים עד כמה שום דבר לא עוזר. זה לא תוכן שיקדם אתכם. עכשיו, הרבה פעמים אנשים שהתמודדו עם חרדות והצליחו לצאת מצל החרדה, זה אנשים שהופכים להיות מטפלים בעצמם. ככה זה גם קרה במקרה שלי. ובעיניי, לחוויה האישית של המטפל יש גם תרומה מאוד גדולה לבן אדם שמגיע אליו. כלומר, הם מדברים ממש את אותה שפה וכל צד מבין מאוד את הצד השני. וברגע שאתם מתחילים להיחשף לאנשים כאלה, פשוט תבחרו מישהו שיותר נעים לכם, מישהו או מישהי שאתם מתחברים אליה, ותתחילו ליישם את מה שהיא מדברת עליו, אוקיי? כלומר, תצרכו את התוכן שלו או שלה, ותנו לעצמכם אפשרות לבדוק את זה. תצמדו למישהו אחד ולא למיליון מטפלים, כי כמו שאמרתי קודם, הרבה פעמים התכנים האלה פשוט מתנגשים, ופשוט תצמדו למישהו אחד ותנו לעצמכם כמה שבועות באמת לבדוק אותו. אם אחרי שבדקתם ושמתם לב שנורא התחברתם לדברים ושמתם לב אפילו לאיזשהו אפקט שזה עשה לכם תוך פרק זמן הקצר הזה, והתבשלתם ובא לכם לעבור תהליך אצל אותו אדם, אצל אותו האיש מקצוע או האשת מקצוע, זה מצוין. וכאן אני רוצה לתת דגשים מה חייב להתקיים באותה אשת מקצוע. אז דבר ראשון, ניסיון בעבודה עם חרדות כמובן. כלומר, זאת צריכה להיות התמחות. היא צריכה לדעת איך לעבוד עם זה. זאת נישה מאוד ספציפית, וזה לא יכול להיות שבן אדם שהוא מטפל כללי, שהוא עובד גם עם ירידה במשקל, וגם עם ביטחון עצמי, וגם עם זוגיות, וגם עם זה, וגם עם זה, וגם קריירה, וגם תעסוקה, שהוא גם ידע לעבוד בצורה אפקטיבית עם חרדות. כלומר, זאת נישת התמחות. הדבר השני שחייב להתקיים באשת המקצוע זה הכשרה בטיפול בטראומה. חובה להבין שזה עיקר הטיפול, זה יהיה עיקר הטיפול, ואם ההכשרה הזאת לא קיימת, אז סביר להניח שאותה אשת מקצוע לא באמת תדע לעזור בצורה האופטימלית ביותר. וכאן אני רוצה לציין שהרבה פעמים אנשים ננעלים על משהו מסוים, ומחפשים את השיטה, ונורא מתמקדים בשיטה, ושואלים על השיטה. גם אני הרבה פעמים מקבלת שאלות על השיטה שלי, ותסבירי לה על השיטה, ואיך זה קורה, ומה את עושה, אבל מה עושים, וזה נורא לגיטימי. ויחד עם זאת, אני רוצה לומר שהשיטה לא רלוונטית. גם אם השיטה נהדרת, אבל המטפל לא מספיק מיומן, השיטה לא תעזור. ולכן שוב פעם ההמלצה שלי זה להתמקד באנשים, להתמקד באנשי מקצוע ולא בשיטה. למצוא מישהו שבאמת אתם מתחברים אליו, אתם יכולים לסמוך עליו, התוכן שלו משרה עליכם תחושה טובה, כי היום באמת יש המון שיטות, ואנשי מקצוע טובים, כאלה הכי טובים, הם משלבים בין הכלים הרבים שיש להם, ומבינים גם מה סוג הליווי שהלקוח שלהם זקוק לו, ומתאימים את זה בצורה שהיא אישית.
ואם עדיין לא מצאתם אדם שהתחברתם אליו, איש מקצוע שהתחברתם אליו, לא נורא, פשוט תמשיכו לחפש. החיבור הוא נורא חשוב במקרה הזה. אז ברגע שמצאתם את האדם והחלטתם ללכת על זה, מצוין. ברגע שאתם מתחילים טיפול, תפנו לזה זמן בחיים, תפנו לזה מקום ותיקחו אחריות על הריפוי שלכם. תרשו לעצמכם באמת לעבור תהליך בלי דדליין. הרבה פעמים אנשים באים כזה בווייב של, טוב יאללה בוא ניתן לזה חודש-חודשיים, נראה מה יהיה, אם זה יצליח מצוין, אם זה לא יצליח אז זהו, אז אני לא עושה את זה יותר. חבל. אל תגבילו את עצמכם. אני יכולה להגיד מניסיון שלי, שאנשים שמגיעים באמת פתוחים, ובאמת באים ללמוד ולעבור תהליך, הדברים מתחילים להשתנות מאוד מהר אצלם. אז אל תגבילו את עצמכם, כי בסופו של דבר, זה התהליך הכי חשוב שתעשו עם עצמכם. ולכן באמת תרשו לעצמכם להיות בתוך זה ללא איזושהי תקווה שהבעיה אמורה להיפטר תוך שעה או תוך שבוע או תוך חודש. כל מקרה הוא באמת לגופו וחבל מראש להגביל את עצמכם מבחינת זמנים. ולסיכום אני רוצה להגיד בנימה קצת יותר אישית מהמקום שלי, שלקח לי כמה שנים טובות עד שבכלל הגעתי לנקודה שבה הייתי בשלה לפתוח ולדבר על המצב שלי, על התקפי חרדה שלי, על כל הדבר הרגשי הזה שנבנה שנים על גבי שנים, ואני יכולה להגיד מהנקודה הזו שוואלה אין סיבה לחכות כל כך הרבה זמן, אין צורך להגיע לקצה, אין צורך להגיע לתחתית כדי באמת לאפשר לעצמנו לעבור תהליך שינוי. אני מזמינה אתכם להתחיל ולהפשיל יותר מהר, ולא לבזבז שנים על גבי שנים, על ציפייה ועל איזשהו ניסיון עצמי בלתי פוסק לנסות ולפתור את זה לבד, או להתחזק, או לחזק את עצמי, או כל מיני דברים כאלה שאנשים נורא רוצים לעשות לבד. אנחנו לא אמורים לעשות את זה לבד, וזה בסדר, אז תרשו לעצמכם לעבור את זה כמה שיותר מהר. אז תודה רבה שנשארתם איתי עד כאן, ניפגש בפרקים הבאים.